מלפני 1700 שנה זה... 1800. לפני 1700 שנה זה יותר, ולפני התקופה הביזנטית. אז... התקופה הביזנטית זה 1800 שנה. לפני 1700 שנה לטעמי זה במאה הרביעית לספירה. נכון. זה תחילת האימפריה המזרחית. בואי תנתיק פה. הרבה שעשיתם. מה? מה אתה אומר? אני מודה לכם הרבה שעשיתם ככה עם הגדר. התיקון של הגדר יעלה פחות ממה שעלה לי הדלק. ברור לך. זה לא מעניין אותי. אבל אותי מעניין. אתה תבוא תפגע לי בפרנסה שלי. אותי מעניין. אתה תבוא תפגע לי בפרנסה שלי. לא, אז בסדר, אז תתבע אותם לדין שלא פתחו את זה לפי ההודעה. צריך לבוא להשאיר.